ערב טוב לכולם, ערב טוב לכולם. אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM. כאן בגבעת זאב איתנו גיל בצלאל, הצדיק והמקסים. מה שלומך? הכל בסדר? תמיד כיף לראות את הפרצוף המחייך שלך. אשריך, כאן אבי ברמן איתכם באולפן, באקטואליה יהודית. לערב שבת קודש, פרשת קורח. כן, תאריך... מי ששומע אותי שואל את עצמו, רגע, איך אבי ברמן לא נמצא עכשיו בבנייני האומה, באירוע הענק להילולה של מורנו ורבנו רב מרדכי אליהו, זכרונו צדיק קדוש לברכה? והתשובה היא שאני מקליט את התוכנית הזאת מראש, כדי שנוכל להיות פנויים היום בערב. אנחנו מקליטים תוכנית שהיא כולה, על מורנו ורבנו הרב מרדכי אליהו זכרנו צדיק וקדוש לברכה. אני אפילו לא יודע איך להסביר את הרגשות שיש בתוכי ביום זה. רגשות שכל כך מעורבים עם הרגשה של זכות שהייתה לי להיות מחובר למורנו ורבנו, להתייעץ איתו, ללמוד ממנו. פשוט זכות ענקית. שאני מסתכל אחורה ואני אומר, איך זכיתי לזכות הזאת? וברגעים כאלה אני צריך להודות לחברי הטוב דודו נגר, שהפגיש אותי פעם ראשונה עם הרב מרדכי אליהו, ומשם כבר התחלתי לרוץ לבד. נדבקתי בעוצמות, נדבקתי באהבת ישראל שהייתה לרב מרדכי אליהו, נדבקתי בתורה של הרב מרדכי אליהו, נדבקתי באמת של הרב מרדכי אליהו, נדבקתי בלב החם והדואג כלפי כל יהודי ובמיוחד כלפי הילדים, ופשוט נשבעתי בקסם של תורה. והיום 12 שנים אחרי שמורנו ורבנו הרב נפטר, אנחנו יושבים פה ומנסים לקחת כל רגע שהיה לנו ולהידבק פה. ואני בטוח שהרבה מאוד מהמאזינים שלנו יש להם סיפורים, או שקראו סיפורים, או שכתבו סיפורים באביהם של ישראל. ברוך השם יצא הספר ה-11, כפי שדיברנו שבוע שעבר, עם מלא סיפורים, ומי שעוד לא קרא את אביהם של ישראל, אתם חייבים. זה פשוט משנה חיים. פשוט משנה חיים ללמוד מה זה, למה בן אדם בעולם הזה מסוגל להגיע. לשמוע על, נכון, גם מופתים וגם, אבל פשוט מרומם. וכמובן יש לא מעט סיפורים שהחלטתי להכניס לספר, והרבה סיפורים אישיים שהחלטתי לא להכניס לספר. ותודה לשלומית ולעדי ש... עשו את כל הכתיבה הזאת, ועודנו להם שבוע שעבר. אבל השבוע אני רוצה לקחת אותנו למקום מאוד מאוד אישי. מאוד אישי. אולי הכי אישי שיש. סבא בעיניים של בן ונכד. אני חושב שאנחנו כולנו, אנחנו נשמע בתוך השיחה בין הבן, שזה הרב שמואל אליהו, מורנו ורבנו, שליטה עד 120 בעזרת השם בבריאות איתנה, עם הבן שלו, הכי קטן, ישי, חברי הטוב. שיחה מאוד צפופה בין הרב שמואל לבין ישי. שאלות, שיחה על הרב מרדכי אליהו, על התורה שלו, על האופטימיות שלו. תפילה, ברוך השם, קיצור, אנחנו נשמיע לכם גם את שתי חלקים. חלק ראשון, אני אהיה איתכם פה, אנחנו נאזין, ואנחנו נשמע את הרב שמואל אליהו ביחד עם ישי, מדברים על כל הנושא של תפילה. כן, מה אני אגיד לכם, אני כל כך התרגשתי ששמעתי את זה. אתם תשמעו בתוך השיחה ביניהם. את מה שהרב שמואל אליהו אומר על מה שהבן הבכור של הרב מרדכי אליהו, שלמה, שלומי בן, אמר
מתי שהם עבדו על המרפסת, בזמן ההלוויה. וככה ממש הרגשתי אז, וככה אני ממש ממשיך להרגיש עד היום. בוא נשמע את ישי, ובוא נשמע את הרב שמואל אליהו. השבוע סיפרתי לאשתי, אילנה, שאיך הייתם העיר אותי בבוקר בתפילה. ככה, ממש כרקוד, בעדינות, אבל זה לא היה מצליח. כי לרוב לא הייתי מצליח לקום. לתפילה, לא הייתי מצליח... הייתי מצליח להתעורר. ואני מרגיש אישית שמאוד מאוד קשה לי עם התפילה, עם זה שזה חוזר על עצמו כל פעם מחדש. ומאת מעניין אותי איך אפשר לייצר בדור הזה כאילו את היכולת לבין של אדם מתחבר לתפילה, שדבר חוזר. היום אנחנו נמצאים בדור שאנשים מאוד נמצאים בסמארטפונים וסרטים כל הזמן. ולחזור על אותו טקסט, אתה מרגיש כבר לא קשור, וגם יש הרבה דברים שאנחנו מרגישים כבר לא קשור עם התפילה, מה אחת יודעת, שבתנו רק בראשונה, כן, אבל מה זה למין גם אנשיני, מה? אני מדבר אליי בכלל כל השיח הזה, וגם קורבנות, כל הדברים האלה. אספר לך שפעם הייתי בכותל, וראיתי מדבקה, אולי זה היה לפני 40 שנה אני חושב, אבל עד היום אני זוכר אותה. כתוב עליה איזה משפט, ולמטה חתום הבעל שם טוב. כאילו מישהו כנראה התלהב מהמשפט הזה, והדפיס, והדביק בכל מיני מקומות. מה היה כתוב שם? אם אתה מתפלל היום כמו שהתפללת אתמול, אז בשביל מה אתה מתפלל? ככה בשם הבעל שם טוב. וזה מאוד נגע בי, כי להבין שכל יום התפילה צריכה להיות שונה מאתמול. היא לא יכולה לחזור אותו דבר. איך אתה עושה את זה? איך אתה, נניח, קם בבוקר, אתה כבר למעלה מ-60 שנה יותר, אפילו יותר מתפלל? אני אגיד לך, אני משאל אתך דוגמה על השבוע. השבוע למדתי קצת על העיניים, איך הן רואות. זה משהו מדהים, לא נתפס. איך העיניים רואות, ואיך הן מבחינות, ואיך רואות ביום, רואות בלילה, ואיך המוח מאבד את התמונה, שבפועל אין היום שום מצלמה בעולם שיודעת את הדבר הזה לעשות. הכי משוכללת. ואתה... אז אתה יודע, אז השבוע אני אומר, פוקח עברים, ברוך אתה השם, פוקח עברים, בשפה אחרת. כשאתה אומר, מחיימת לי בשפה אחרת, המציאות השתנתה, זה לא אותו דבר. בעיניי, המבט שלי על ראייה הוא הרבה יותר גדול. כשאני מדבר על קיבוץ גלויות, אתה יודע, לפני פסח, הייתי בקהילות יהודיות בצרפת ובאיטליה. כן, דחינו את זה בגלל החתונה שלי, זה היה אמור להיות אז בחנוכה, קצת הרסתי להם. בסדר, לפחות החזרנו. החזרנו. בקיצור, אתה יודע, עכשיו כשאני אומר, תקע בשופע גדול לחירותנו, אני מבין שצריך לשחרר אותם, כי אף אחד לא קובל אותם במשרשראות, אבל עדיין הם די משועבדים שם. התפילה באמת מדברת, כמו שאתה אומר, תקע בשופע גדול לחירותנו. זה משהו מאוד, כאילו, מאוד מאוד כללי. ואני בתור אדם הפרטי, קשה לקבל את הפרספקטיבה הכללית הזאת. למה? אתה מדבר על קיבוץ גלויות, אתה עסוק בזה, זה מעסיק אותך. אתה יודע שזה קורה, זה כבר קורה למעלה מ-100 שנה, ופעם עכשיו זה יהודי אוקראינה מגיעים לארץ, לפני כן זה היה יהודי צרפת, לפני כן היה אתיופיה, לפני כן היה רוסיה. זה תהליך שמשתנה, כל פעם זה אנשים אחרים. תשמע, אני במקרה פגשתי מישהו שעלה לישראל במילאנו, בא להתפלל באבואב. תשמע, זה ממש... ריתק אותי, והתפללתי שהוא יקלט פה טוב, זה לא קל להיקלט בארץ. זאת אומרת, כל פעם יש לך פרצופים אחרים בברכה, על כל ברכה, אז אתה חונן לאדם דעת. אתה יודע, כמו פעם אני חושב על ראש הממשלה, אני חושב על שר הדתות. לא, אני אמיתי, כאילו, חושב גם על עצמי, יש לי שיעור לתת עכשיו, אני רוצה שיהיה לי מוכין כמו שצריך. מתפלל לך לפעמים. ואתה מתפלל, מתפלל עם ישראל. זה דבר, אז כל פעם אתה פוגש מישהו אחר, אתה מכוון על כולם, אבל ספציפית על מישהו. זה מעניין. כאילו,
זה המצב, אבל בתכלס, היינו רוצים להוסיף. אפשר. היינו רוצים להוסיף. לא, לא, אבל השאלה אם אפשר להוסיף באופן כללי. כי לדוגמה, אני עכשיו, אנחנו מתקרבים. יום העצמאות. נו. וביום העצמאות אנחנו ממש רוצים כאילו לעשות משהו קצת יותר מעלל, משהו קצת יותר... אז אני אעשה כך. וגם העלל הזה, אנחנו ממש לא מצליחים כאילו בפועל לתת את ה... זה קורה, זה לא קורה. קודם כל. אני אשאל אותך שאלה, לפני שאנחנו... זה עניין תשובה. האם סבא התפלל, קרא העלל? זה משהו שכולם בטח ממש מעניין אותם לדעת. שאלה שחוזרת על עצמה כל שנה, נכון? בטח, ודאי. אני אגיד לך קודם כל לגבי יום העצמאות, שזה נושא מרתק. קודם כל, אני פעם אפילו כתבתי לעצמי על הניסים. על הניסים שלפי דעתי צריך לומר ביום העצמאות. אבל לא פרסמתי אותו, כי אני יודע שיש כאלה שעדיין לא רואים את הדברים בעיניים כאלה, ואני לא רוצה שזה יהיה מחלוקת, אני רוצה שזה יהיה באחווה. שלא יהיה במחלוקת, שכאילו אלה יגידו דווקא, אבל אלה דווקא לא יגידו. זה צריך להיות משהו שמחבר את כולנו, לא יכשר דרה. אבל אני אפילו בעצמי לא אומר אותו. אבל אני מודה כל יום, לא רק ביום העצמאות, כל יום, כל יום, ישי, כל יום, כשאני אומר, זוכה חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, אני מתכוון למה שקורה היום. מלך עוזר ומשיע מגן, היום, אני מדבר על זה. וכי אמונתו לשני אפר, אני אומר, אין אבו עניין, הוא תקע בשופר גדול אחרות. אני מדבר על היום. ובני ירושלים, אתה יודע מה? פעם דיברו איתי החבר'ה של שקונים דירות בירושלים, אמרו לי, הרב, תכוון עלינו כל פעם שאתה אומר ברכת בני ירושלים. והיום באמת ביקרתי בעיר דוד, בבית של הרב שמואל מורנו. אתה אומר, וואו, זה מדהים. גם אתה מרגיש ממש את השכינה. בתוך המקום הזה. אז כשאני אומר ברכת בני ירושלים, אני חושב על הבתים שגואלים עכשיו. בירושלים, השכונות החדשות, זה כל פעם חי, זה לא... זה אותם מילים, אבל כל פעם זה מתחדש. מה התפילה שהכי... זה לא עליך, אני חייב לך תשובה על יום עצמאות על סבא. כן, נכון. אני חושב שגם אצל סבא הסיפור הוא כזה. סבא, שאלתי אותו פעם על זה, והוא אמר לי, הכי חשוב שכולם יגידו דבר אחד, ולא שבמקום אחד יגידו הלל, ובמקום אחד יגידו תחנון. במקום אחד יגידו ככה, הוא אומר, הכי חשוב שכולם יתאחדו, לא משנה על מה. חייבים להודות להשם. הניסים שנעשו פה הם מופלאים. לא רק ששת הימים, ולא רק יום כיפור, ולא רק תשח, כל כך הרבה ניסים, קיבוץ גלויות, ורדפו מכם 500, בבניין ירושלים, התעצמות עולם התורה, יש כל כך הרבה דברים, מעמד ישראל בעולם, זה שלא רודפים אותנו, זה שהאויבים שלנו כעת מתרסקים מאליהם בלבנון ובסוריה, כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה ניסים קוראים לנו, אי אפשר לא להודות, אבל הדבר הכי חשוב להודות זה להודות באחדות. זאת אומרת, לא משנה מה, שכולם יגידו מזמור כזה בתהילים או מזמור אחר בתהילים, ושכולם יסכימו על משהו אחד. האם אפשר בעם היהודי באמת להסכים משהו אחד? בוודאי, תפילת 18, זה דבר אחד שכולם אומרים אותו. כאילו, תפילו את הגאולה להגעה לישראל, יש עדיין, היום אפילו שכאילו, לא מסכים על הדבר הזה שזה גאולה. אבל אתה רואה את התראה. לא מסכים שצריך להגיע להיות בארץ ישראל. קודם כל, כולם מתפעלים את התפילה. וכולם, יש להם את אותו תנך. וכולם יודעים שזה סוף הדרך, שאנחנו נעלה לארץ ישראל. זה נכון שלא כולם קולטים את זה בבת אחת, אבל אם אתה מסתכל בטווח של 100 שנה, אתה אומר, וואלה, חצי העם כבר הבין את זה. והחצי השני מבין שהוא בדרך ל... כי גם היהודים שנמצאים היום בחוץ לארץ, הם אומרים, אנחנו נגיע יום אחד, הם כבר קונים חלקם דירות בירושלים, הם כבר בתוך התהליך. אז זה נכון שלא כולנו באותו מקום, אנחנו לא... אבל כולנו שייכים לאותו... כולנו מתפללים לכיוון ירושלים, הם שמתפללים למכה. יש פה תהליך שהוא מאוד מאחד. אז מעניין, כאילו, התפילה היא בעצם הסכמה כללית. ואני מאוד מרגיש שאני מנסה בתקופה האחרונה להצליח לרדת לשורש של התפילה. אמרתי, אולי אם אני ארד באמת לאיזשהו שורש, של התפילה אני מצליח אולי לייצר את עצמי חיבור, אולי אני מצליח לייצר את עצמי איזשהו תהליך כזה של תורניות. ופתאום פתחתי עיניי ברכות עם אילנה, לאחרונה.
שמדבר על משהו מאוד מעניין. מי בעצם תיקן את התפילה? זאת אומרת, איפה השורש של התפילה? והשורש הזה הוא נורא מעניין. כי הרבה זמן אמרתי לעצמי, מה צריך תפילה? זה בית מקדש, יזרקו את זה. כמו התפיסה הרווחת של אם יהיה כותל, יזרקו את זה. והדמרה באמת דנה בברכות, מי תיקן את התפילה? האבות שלנו, או שזה תוקן על ידי קורבנות? כנגד קורבנות. כנגד קורבנות. ולמה זה כל כך מהותי? המקום של התפילה, כשאנחנו מדברים על קורבנות, זה משהו מאוד לאומי. נכון? וכשאנחנו מדברים על אבות, אנחנו מדברים על משהו מאוד שהוא בא מתוך פרט אל הכלל. זאת אומרת, הקורבנות זה משהו לאומי, שאנחנו מחברים אותנו אל הכל אחד ואחד, בסופו של דבר יורד לפרט. ואני פתאום הבנתי שכאילו תוך התפילה, אני יכול לקחת את המקום האישי שלי, לפני התפילה, לפני התפילה השחרית, להתפלל, אני ראיתי אותך גם כמה פעמים עושה את זה. יצא איזושהי תפילה פרטית קטנה, על הקשיים שלך, על הדבילה שלך. אני רואה פה, יש ספר שלם עליה תפילות פרטיות. אני אומר, כן, בדיוק. זאת אומרת, לקחת את התפילות הפרטיות שלך, לפני התפילה, ולהדליק אותם. להדליק את התפילה מבפנים, לתוך המקום הפרטי שלך, ומשם יצא איזושהי זרימה. לפעמים באים אליי בתי ספר, אומרים לי, התלמידים אצלנו לא אוהבים תפילה. אני אומר למורה, תשמע, יש משך יצא. תאסוף את התלמידים, תשאל אותם מה הם נורא רוצים. כל אחד יגיד לו, מה הם הדבר שהוא נורא רוצה, או שלושת הדברים... להיות כדורגלן. שלושת הדברים שאתה נורא רוצה. לא דבר שולי כמו סקייטבורד, אלא משהו מהותי. זה אומר, אני רוצה עלייה, רוצה בית מקדש, רוצה שלום, רוצה שלא יכולים, כל אחד שם את הדבר שהוא החשוב בעיניו. אז אני אומר להם, תנסחו איתם ביחד תפילה. לכל אחד על הדבר שחשוב בעיניו. התוצאה היא שכל אחד יש לו את התפילה שהוא ניסח על מה שבאמת בוער לו. הוא אומר אותה, הוא נפתח לו שער, ואז הוא רוצה, לא רק על זה יתפלל, אלא הרבה דברים יתפלל. זה באמת נכון. זאת אומרת, זה מתחיל מתפילה אישית של המתפלל, שזה באמת מפתח לתפילה. בוא נאמר, מצוות עשה מן התורה זה התפילה האישית של האדם. שהלכת כאילו להתפלל בשדה, להתפלל בשדה כמו, כן, כמו יצחק. כן, אני חושב שבאמת התפילה הכי טובה שלי הייתה הרבה פעמים, היא תוך פתאום, אני רוצה את אבא, אני רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. וכואב לי שכאילו הרבה פעמים התפילות הטובות באות מתוך קושי. כאילו למה, אף אחד לא, אני לא יודעת, מאוד נדיר למצוא איזשהו מקום של שמחה. אני ראיתי אצלך, בתור ילד, נראה לי שזה משהו שמאוד קשה לראות אותו. שהיום זה כבר רואים את זה הרבה יותר, אבל הלל בשמחה, תפילה בעוד, בכלים. סבא, כשהיה, במיוחד כשהוא היה חולה, כשהיה בתקופה הכי קשה שלו. משערי צדק, וואו, כמה זמן היינו שם. או פה, בבית גם. כן. בחודשים שהיה פה מניין בחדר הזה. כן, דוד כוח, אבל היה שר לו. כן. שכן פה מלמטה. לא היה תפילה בלי שיר. לתאר ליבנו, תמיד לא היה... לא הייתה תפילה, אבל אני זוכר אז בתקופה ההיא הוא אמר, וחייבים אנחנו לומר לפניך שירה בכל יום תמיד. אז סבא שאל, איפה מצאנו שאדם צריך לומר שירה בכל יום? והוא ענה, את התפילה שלו הוא צריך לומר בשירה. וכך הוא היה עושה בעצמו. אז יש לנו עצה ראשונה. היא פשוט קודם כל עצה איזושהי תפילה, מתוך מקום אישי. דבר שני, זה עם אור, עם שמחה, עם שיר. יש לך גם מצאה שלושית. מה? מצאה שלושית, בעיניי המפתח, זה שאם אדם קורא את התפילה מהסידור, וזה משעמם באמת. אבל אם לפני התפילה אדם מקיים את ההלכה שאומרת שהוא רואה את עצמו כאילו הוא בבית המקדש, בקודש הקודשים, מול ארון הקודש. מדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה ההכנה שאדם עושה לתפילה, עושה לפני, ומתחזק אותה במשך התפילה. אז הוא לא קורא מהסידור, הוא מדבר עם השם. עכשיו, זאת העבודה, שהתפילה נקראת עבודה, זאת העבודה. העבודה היא עבודה פנימית רוחנית,
להביא את עצמך למקום שאתה מדבר עם השם. כל הפסוקת הזמרה הם נועדו לקרב אותך פנימה אל הקודש. אתה מרגיש שאתה בקודש הקודשים, אתה מדבר עם השם יתברך. והכל נשמע אחרת לגמרי, טעם אחר. זה באמת משנה את התפילה. שיש לך, אתה לא בא באיזשהו ריצה, אלא... פתאום חושב על, על אבא שבשמיים, על ה... אז שאתה רוצה איתו קשר, זה באמת משנה. כאילו, זה לא נהיה משהו... לא בשביל, יותר בשביל, הוא פה. אי פעם היה סיפור עם סבתא פה בחדר הזה. פה בחדר שאנחנו יושבים עכשיו. אבל אנחנו מתעלים את הפודקאסט בבית של הרב מרדכי אליהו. אז בחדר הזה, סבא. אתה רואה שיש פה רצפה מאוד יפה. למה יש לי רצפה יפה? כי סבא היה פה בחדר, והיה פה מישהו בא לבקש ברכה. הבן שלו לא דיבר, בן 5 לא דיבר. את הסיפור הזה שמעתי, גם מסבתא שמעתי אותו, וגם מאותו אדם, מאותו אבא. אבא סיפר לי שהוא הביא את הבן שלו לרב, הוא אומר, הבן שלי בן 5, לא מדבר. אותו אדם היה ראש ישיבה. באתי לרב, התחלתי לבכות. בכיתי, אמרו לי, למה אתה בוכה? אמרתי לו, הבן שלי לא מדבר כבר, בן 5. הוא לא מוציא מילה. אמר לי הרב, אז תביא אותו, אני אברך אותו. הבאתי את הבן שלי, הרב אליהו שם את היד על הפה, ואמר, אדוני שפתיי תפתח, ופי יגיד תהילתך. אמרו לי, הבן שלך מדבר כך. אמרתי לו, איפה? אמרו לי, לא תצא מהבית, הוא ידבר. ומאז הוא לא מפסיק לדבר. אז הוא אמר לי, באמת, פה בחדר, הוא התחיל, הוא אמר לי, אבא, למה אתה בוכה? זה המשפט הראשון של הבן שלי. אני התחלתי לבכות מרוב שמחה. הייתי מאושר, יצאתי, הכל בסדר. ואז סבתא מספרת לי שהיא שאלה את סבא ואמרה לו, אני לא מבינה. אתה בירכת אותו ומיד התחיל, לדבר. אני, אם אני נמצאת במטבח ומישהו דופק, לוקח לי 2 דקות שאני פותחת לו. אז הוא אמר לה, את חושבת שאלוקים נמצא בחוץ? אלוקים נמצא פה, בחדר הזה. אז זה לא צריך לקחת זמן. כן. אז היא אמרה לי, כשהיא אמרה לה פה, להסתכל עם החדר מסודר. ואת מיד החליף את הריצוף. עם השם פה, הרצוף צריך להיות בהתאם. בטח תהית איפה הייתי בחג השני. בחג השני הייתי אצל חמי וחמותי. והיה לנו דיון מרתק על חזרה בזמן. ואמרתי לו שאם אנחנו היינו חוזרים, דוגמה, להר סיני, או לבית המקדש, לא היינו מצליחים להתמודד עם המציאות, כי הידיעה שהקדוש ברוך הוא נוכח כל כך פה, הייתה מוציאה אותנו מגדר הרגיל. וזה מדהים. אני רוצה לשאול שאלה אישית. איפה התפילה הכי חזקה שלך הייתה בחיים? איזה תפילה אתה זוכר אותה ממש? הרבה. בדרך כלל בנץ בכותל זה הכי קרוב, הכי חזק שיש. אני חושב בהר הצופים או קודש הקודשים. תפילה בנץ, אני זוכר שהייתה מאוד חזקה. אני זוכר את התפילה שהייתה בגירוש בגוש קטיף. הרגשתי את השכינה שם, לגמרי. זה מעניין, כי הרבה פעמים מרגישים את הקדוש ברוך הוא בתוך הכאב. שאלנו את זה גם מקודם, אנחנו שוב חוזרים. האם יש באמת, כאילו, גם רבי נחמן מדבר המון על עניין התבודדות, לזעוק מתוך הנשמה שלך? לזעוק. זה דבר חיובי. כאילו, אני מאוד מתחבר למקום הזה של ההתבודדות, של לבוא מול הקדוש ברוך הוא לדבר איתו ישירות, אבל... לא רק. האם אנחנו, יש לנו יכול... אני ממש, היה לי איזשהו שיעור של הרב אל ורד, שאני מאוד נהנה מהשיעורים שלו, והוא ראה אותם הרבה, והוא דיבר שם על משהו שאני רואה, תופס אותי בשיעורים שלו. הוא דיבר על הצורך להתפלל לקדוש ברוך הוא מדי פעם. כאילו, אנחנו מאוד מאוד רגילים לפעול מתוך זעקה, מתוך כאב. ואני זוכר שפעם נעלתי מחוץ לדירה פה השנייה, אחרי השיעור ההוא, אמרתי לעצמי, אני חייב לא להתלונן, די. צריך לנסות את הדו-שיח. אמרתי, אני לוקח את זה לכיוון חיובי. אמרתי, איך אפשר לקחת את זה לכיוון, איך אני יכול בכלל לקחת
סיטואציה כזאת, אמרתי, כמו שאני בחוץ, גם הקדוש ברוך הוא בחוץ, מה התפעל של הקדוש ברוך הוא? יהיה בחיים האלה איזשהו מקום שהוא יוכל להיכנס אליו. אבל גם זה היה מקום של כאב. כאילו גם פה, איזה מטבתי כאב, אבל למען הקדוש ברוך הוא. איך מנתבים, איך יוצרים עבודת השם שמחה? שהיא לא פעם כל הזמן בתלונות לקדוש ברוך הוא של תפילה, אלא תפילה שהיא תפילה של אהבה. התבוננות. בן ישחי כותב, רמז, בשמחה אותיות מחשבה. אבל זה באמת פסוק בנחמיה. וישמחו שמחה גדולה כי הבינו בדברים אשר הודיעו להם. כשאדם מתבונן, הוא מלא שמחה. אנחנו מדברים היום, היום היה יום השואה. יום השואה הייתה לפני 80 שנה, פחות מ-80 שנה. ואתה מסתכל על המעבר שעברנו מאז ועד היום, איזו צמיחה מדהימה עברנו כעם. אז כל הצרות הקטנות הפכות להיות בטלות באלף, נכון? אפילו לא ב-60. אבל זה צריך להתבונן. אחרת אדם, הצרה הקטנה שיש לו, היא זאת שהופכת להיות מרכז חייו. ואז הוא בעצבות. כשיש פרספקטיבה רחבה, אתה מתבונן, הוא לא רואה מה שיהיה מול עיניו, אלא מסתכל על כל המרחב, הוא מתמלא שמחה. מה אתה אומר על העצה של רבי נחמן להתבודד? הכרחית. אדם לא יכול... אנחנו מתפללים בהתבודדות. כל תפילה היא בהתבודדות. בשקט אנחנו מכוונים את הלב, את כל עצמותיי תאמרנה, את כל הווייתי. כל תפילה היא בהתבודדות. אני למדתי ממך את הדרך התבודדות מהתפילות שלך במעיינות. שם ממש הרגשתי שזו ההתבודדות שלך עם הקדוש ברוך הוא פתאום. להיות רק אתה והוא. האמת היא, אני שמעתי פעם מהרב שלי, הרב צוקרמן, אומר, אדם צריך לדעת להתבודד גם כשהוא נמצא בתוך 1,000 איש, וצריך להיות עם כל עם ישראל גם כשהוא נמצא לבד במדבר. זה נכון? אני ממש מרגיש שזה נכון. זאת אומרת, אדם צריך להיות תמיד, לא רק לבקש על עצמו. אני אספר לך סיפור שהיה לי פעם עם סבא, שאני זוכר, זה היה לסדר אחד, שאלתי אותו, למה אומרים לשנה הבאה בירושלים בנויה? אנחנו כבר לשנה בירושלים. כן, כמו שאומרים, השם שופטנו כבראשונה, אבל גם אומרים באותו משפט, באותו זה, שכאילו, החזרנו לארץ ישראל, אנחנו בארץ ישראל, אז למה צריך לחזור? אז, אותה שאלה. למה אתה אומר שאתה אחר הבדל שנה הבאה בני חורים? אנחנו כבר עכשיו בני חורים. אז אני תשובה, לפני אולי כמעט 60 שנה, שעד היום אני זוכר אותה, אבל אם אתה חי לבד? אתה בירושלים, אבל רוב העם עדיין לא בירושלים, לא בארץ ישראל. לכן אנחנו נתקע בשופר גדול לחיותנו, ונסע נעשה לקבץ גלויותינו. כי אתה מדבר על עם ישראל, אתה לא יכול לדבר, אתה לא יכול לדבר רק על עצמך. ובזה אנחנו מסיימים את הפרק הראשון שלנו, על תפילה. וואי, אבא, ממש נהניתי. מדהים. תודה. איזה כיף זה לשמוע את זה. וואו. כל כך הרבה מהתורה של הרב מרדכי אליהו, כל כך הרבה מהעוצמות, כל כך הרבה מהדרך של הרב שמואל, שהוא קיבל מהרב מרדכי אליהו, עוברים מדור לדור. פשוט לראות איך התורה עוברת מאבא לבן לנכד. וככה עם ישראל. קיבלנו את התורה בהר סיני וממשיכים. פשוט ממשיכים. ואני חושב שאני כאבא, אני כסבא, מסתכל על המסרים המדהימים האלה, שומע אותם, ואומר, אוקיי, מה אני יכול לקחת מזה כדי לעזור לי להעביר את התורה לילדים שלי? אנחנו נשמע עכשיו עוד פודקאסט קצר, של עוד פעם, הרב שמואל אליהו ביחד עם הבן שלו, הנכד של הרב מרדכי אליהו, הרב... ישי, ידידי יקר, הפעם זה יהיה על נושא של
אופטימיות. כן. האופטימיות שכל כך, כל כך שקוף אצל הרב שמואל אליהו, ועל אחת כמה וכמה אצל מרדכי אליהו. אופטימיות שהיא תבועה ותמונה כל כך באישיות ובתורה של משפחת אליהו. הרב מרדכי אליהו הצליח להחדיר בכל אחד ואחד מהם. בוא נשמע אותם. אנחנו ככה בחודש סיוון. חודש סיוון הוא חודש ממש מעניין. מצד אחד, כאילו, אני נולדתי בו, בזיים. וכאילו, מצד שני... אחר כך קוראים לך ישי. למה לא קוראים דוד? ישי זה יותר מודרני. אלא יותר מודרני? לא, זה יחד שבטי ישראל. מעניין. כאילו, דוד דווקא, או אפילו, למה לא עובד? עובד זה גם שם מאוד יפה. לא. היו כאלה שקורא להם עבד, אבל זה שם... הם מאוד לא מודרני. כן. מעניין. אז קיצור, אז... פתאום בקפה, סבא ככה נפטר. יצא כאילו חודש מאוד מעניין. גם האירוע האחרון שהוא היה בו, זה היה... בעצם של המשפחה. זה היה בר מצווה שלי, זה כאילו... זה היה משהו כמו... הוא רצה מאוד לשמח אותך. וואו, זה היה מטורף. הוא היה חולה אז, אתה זוכר? כן. הוא בא עם כסף גלגלים. עם כסף גלגלים, וגם יום לפני הוא נפל. זה היה ממש ככה, חלה מאוד מטורפת, כאילו כל ה... כל החודש סיוון בעצם גם כאילו, באמצע היה את הבר מצווה, אז כאילו זה יוצא מזה ממש חודש ממש משפחי. הוא גם, הוא מאוד האמן בך. מקווה. לפחות ממישהו אחד. תאמין לי, אני אף שלך. טוב, אני שואל להאמין. מה התמונה שבאמת זכורה לך האחרונה מסבא? כאילו זאת תמונה שאתה חושב על סבא, זו לא תמונה האחרונה, דווקא תמונה, כללי. יש כמה תמונות, זה לא, זה רצף תמונות, אבל ברור שהתמונה הכי משמעותית זה הלוויה ומה ששלומי לוחש לי, אחי, הבכור. הנה, תקשיבו, תקשיבו עכשיו. בן, אומר לי, אנחנו עומדים על המרפסת, אתה רואה שמה, אתה לא רואה את הקצה של האנשים. אומר, כל אחד פה מרגיש כמו, אומר לי, כל אחד פה מרגיש כמו בן, אתה לא בן יחיד. וזה היה כל כך אמיתי. בסוף יצא מזה אביהם של ישראל, המשפט, כאילו, המשפט הזה הוליד את אביהם של ישראל. כן. אבל בוא נקח תמונה שלו בחיים, את תמונה באמת. ברור שהתמונה הכי... כאילו, חרוטה חזק, זה... רגע שהיינו בבית עלמין, בבית החולים, שהוא... החזיר את נשמתו. התמונה, יש הרבה תמונות. דווקא התמונה שתמיד עולה לי בתל סבא, תמונה שלו כמחייך. אני גם אפילו בבית חולים, יש לי המון תמונות שלו, וזה מאוד מצחיק. אני זוכר פעם אחת שכוח הרבה שכן פה ממש מלמטה, נגן לבד. אתה רואה אדם, בתוך בית חולים מחייך. הוא מחייך, יותר מחייך. אני זוכר אותו פה בחדר הזה שאנחנו יושבים פה, בחדר של הסלון של סבא, איכשהו היה בתקופה האחרונה שהיה בבית, כל תפילה הייתה עם שירה. כאילו מגיעים, והערן אני בתורתך, ודבק לי בין מצוותיך. כבר ידענו, צריכים לשיר. אם לא לשיר, הוא יהיה... גם דיברנו על זה בפודקאסט הקודם, שבאמת זה היה מאוד חזק. באמת, כאילו, רציתי לחשוב איך אני... איך בכלל כאילו אפשר לייצר כזה אופטימיות, כזה... אתה בתור ילד. כן. אתה ראית את האופטימיות שלו. תמיד היה לך קל איתה? אתה יודע, בתור ילד אתה גודל, ואתה חושב שזה ה... זה המיינסטרים. זה הנועל. לתת את הקולט שזה לא הנועל, אבל מה שגדלת עם זה, עדיין זה יותר חזק מכל דבר, זה שפת אם שלך. הנועל זה לראות טוב. ואתה יודע, לנועל הזה מצטרפים הרבה מופתים. מדהימים. שזה סיפורים כאלה, שכל אחד, מספר לך את סיפור על סבא, כל אחד לפי התגובה שלו אתה יודע אם הוא חסיד או מוליטאי, איזו נשמה יש לו. כל אחד, אתה יכול לשמוע סיפור? מקשיב. סיפור שממש במקרה שמעתי אותו. הייתי בקבר של דוד המלך. ממש באקראי, ומישהו ראה אותי, תגיד לי, אתה קשור לרב אליהו קצת?
עכשיו, אני מכיר את השאלות האלה, אני קצת דומה לו, בן שלו. אני אומר לו, כן, בן שלו. וואו, תשמע, מתלהב. אני גם מכיר את זה. גם אני מכיר את זה. טוב, בן של. טוב, בן של. מתלהב, איזה. טוב, נו. ואני מחכה כבר, אני אומר לי, 14 שנה לפגוש אותך. תספר לי מה העניין. אני מיד מכין את ההקלטה. אדם מספר סיפור שישמר לדורות. כמו תמיד. אז הוא מספר שהוא היה בעל תשובה, וקיבל איזו מחלה בכבד, מה שנקרא סופנית. אמרו לו שיש לו ימים ספורים בעולם הזה, שינצל אותם. הוא היה לו מאוד כואב ומאוד ממורמר וזה, ו... הוא אומר, הייתי בטבעי טיפוס מריר, כל דבר בעולם רואה אותו רע. אחרי המחנה בכלל, מה זה, אלוקים שונא אותי וזה. אמרו לי, לך לרב אליהו, הוא ישיע אותך. באתי לרב, אמרו לי, הרב, מה, אלוקים שונא אותי וזה, וחזרתי בתשובה, ולא יחסו לי זה, טובה תחת רעה, רעה תחת טובה. ושפכתי את כל המרירות שלי. אז הרב אמר לי, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה שתדבר לאחותי, שזה... ככה, הכל בדינים. אז הרב אומר לו, אני יכול לעזור לך, אבל זה בתנאי אחד, שתעשה מה שאני אמר לך. הוא אומר, הרב, אני בטוח לעשה מה שתגיד לי. הוא אומר, גם דברים קשים, כל מה שתגיד לי כפוץ מהגג, אני הכל. מה שתגיד אני עושה? נשאר לי שבועיים לחיות, מה אכפת לי? וגם אם זה קשה במיוחד? כן. בטוח. נעל אותו ככה. ואז סבא אומר לו, תגיד לי, איזה דברים טובים השם עשה לך? אמר לו, כלום. אמר לו, משהו אחד, אתה נשוי. אמר, כן, יש לך ילדים, כן. חזרת בתשובה, כן, יש לך בית, כן. יש לך מספיק דברים להגיד עליהם תודה רבה. לא, אבל, בלי אבל. יש דברים להגיד תודה רבה? אמר, כן. אז תגיד תודה רבה. תודה. לא, תגיד תודה. אנרגיות. אז הוא מוציא משהו, יותר קצת, לא, יותר חזק, יותר חזק. אמרת, אתה מכיר איזה שיר, לשיר לקדוש ברוך הוא על תודה? טוב להודות להשם, מזמור לו תודה. אמר, כן, תתחיל לשיר, אמר לו. הרב, עכשיו תשיר, אני פה לידי, אני רוצה לשמוע לך שם. אומר, הכריח אותי לשיר. אמר לי, לא, תשיר יותר חזק. אז הוא אומר, תרקוד. מה? עכשיו, פה, אני רוצה לראות אותך רוקד. היה שם בואנוס, אתה זוכר את בואנוס? כן. הגבוה הזה? ענק. ענק. אמרו לו, הרב אמר לך, תרקוד, תרקוד. תעשה מה הרב אמר. הרב לא יודע, תפס אותו, תחיל לרקוד איתו. נזמור לו, תודה, טוב לאותו, כמובן. יש לי שאלה, כשאני צריך אותך באמצע. לא היה הרגעים, לא, לי יש לי, בתור אליהו, למרות שאני אליהו, לי הרגעים ש... האופטימיות הזאת היא... חכה, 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 תשמע את הסוף. פה זה עוד קושיות, חכה את הסוף, אתה שפור, אתה אפי-הנד. קיצור. אומר, אחרי שגמרתי ככה לרקוד, כבר קצת מחוייך, פחות מריר, אומר לי, אני אומר לך, לא יודע כמה ימים שרואו לך לחיות. כל יום ככה אתה עושה. כל יום ככה אתה עושה. ואז הוא אומר, ככה עשיתי באמת. כל יום. יום, יומיים, שלוש, לא רבה זה, אחרי שלושה, ארבעה ימים, קשה מנהל בית חולים, תשמע, קרה נס וזה, נותן לך כבד להשתלה. בואו מהר, עכשיו נעשה בדיקות. טוב, אני רץ לבית חולים. אני אומר, היה לי מספיק שכל כדי להבין שזה קשור אחד בשני. באתי לבית חולים, הכבד היה מתאים, עשו לי ניתוח, היה תאיר, עשו... ואני מאז חי 14 שנה, כל יום, אני רוקד להשם לדברך. כל פעם שבא לי איזו מחשבה של אבל, אני זוכר את הרב עולה. בלי אבל. אבל, כאילו, לי ולך, וזה סיפור מדהים. זה סיפור מאוד מאוד חזק. מה זה, מויפת? מה זה? אבל זה סיפור שקל להסכים על האופטימיות שבתוכו, כי יש בתוכו הזה. אבל, אני שואל אותך ברגע עצמו. שנייה, אם אתה היית ברגע עצמו, לי, גם בתור בן אלי, גם בתור אחד שהוא אליהו, יש רגעים שבתוך האופטימיות, שאני לא, אין לי את המבט הרחב הזה, פתאום אני כאילו שוקע בתוך הני שלי, בתוך החום הקטן. מה אתה לא חושב שלי זה היה כמה פעמים? אז אני שואל אותך, איך? בעוד שהיה. מתי? בלי סוף פעמים, אבל למה אתה כזה אופטימי?
מה הייתה התשובה שלו? הוא היה מחייך. חכה תראה. והייתי אומר לי, אתה רואה מה פה הייתה אופטימה ולא יצא טוב. הייתי מקשה עליו. ברור שהייתי מקשה עליו. הוא היה, על פי ההלכה, הוא היה חייב לענות לי. למה? היה כי יש לך בנך ולומר מה זאת. ואמרת עליו. אבל אני שאלתי אותך המון מזות. ולא קיבלת תשובות? קיבלתי תמיד תשובות. השאלה זה, אנחנו מול למצלמה, תיזהר. כן, זה באמת, אתה יודע, יש לי סיפור מאוד חזק, שתמיד זה שמאוד זכור לי בהקשר לאופטימיות הזאתי. ככה, אני זוכר שאני הייתי קטן, אני בשבת חייסרה בחברון, והראית לי עץ, אני לא יודע אם אתה רואה עץ, אבל הראית לי עץ. אמרת לי, אבא שלי ראה לי אותו שהייתי ממש קטן. ואמר, שאל אותנו, שום קור של חפית החווי, הצופים מכירים אותו. וכמה עץ הזה? אז אמרת לו, אולי 10 שנים, 5 שנים. ואז התחל, הוא אמרת לו, אמרת לו, של הענף, סליחה, שאל אותך כמה עלה. העלה, אז אמרת לו, העלה בין יומיים, 3 או 5 שנה. אז אמר לך, לא, העלה זה בין 2000 שנה. אז אמרת לו, איך? איך יכול להיות בכלל זה 2000 שנה? אני מעבד את הסיפור כנראה. אבל... 4,000. 4,000. עד להם ישנה. ושאלת לו, איך זה יכול להיות? אז אמר, כמו שהעץ מחובר לשורשים שלו, של 4,000 שנה, ככה אנחנו מחוברים. ואמר לך, בעצם, כמו המצב שלנו במעט מכפלה, שהוא מצב היום אחר, בעוד העתיד שלנו יפרח כמו העץ הזה שלנו ביותר לפרוח. וככה גם אתה אמרת לי אז. אז זה היה תקופת האינתיפאדה, אם אני לא טועה. אבל האם באמת המצב השתפר מאז? זאת אומרת, מבחינתך במעט המכפלה? ברור. או שהיום המצב הרבה יותר קשה? ברור שהשתפר. תראה, עץ, אף אחד לא רואה שהוא צומח. אבל הוא צומח. כשאתה מסתכל בפרספקטיבה של זמן, צומח. אני עוד זוכר שהרב לוינגר היה בתוך בית המלון שם, במלון פארק בקריית ארבע. אני זוכר את קריית ארבע, שבנו שם בתים, ורוב הבתים היו רכים. משהו נורא, היו גם דברים כאלה. היו בתים רכים בקריית ארבע, והיו רגעים, לא כל הרגעים היו פיגועים בקריית ארבע. אבל ביתה התפתחה וצמחה, אבל לא רק קריית ארבע צמחה, גוש עציון צמח, יהודה ושומרון צמחה. יש שם מעבר לקו הירוק, מעל 850 אלף יהודים. אני זוכר שהיה 300, אני זוכר שהיה 200, אני זוכר שהיה 100. אמרתי, וואי, יהיה משיח, יש מהאלה שיודעים. ו... אז, זאת אומרת, זה מקום שעוד קל להסתכל, אבל אני אחרי גוש קטיף. אז גם עץ קורה שיש שריפת יער. נכון? כן. אבל אני שואל, אתה כאילו... העץ צומח אחרי השריפה. מה, היה לך שאלות? בטח שאני שואל, בסופו של דבר. היה לי שאלות והייתי שואל. מה השאלות שהיה לך אחרי גוש קטיף? לא על היולת תהיה. אז זה לא הייתה לי שאלה בכלל. למה? למרות לא יודע, זה לא יפה לי בכלל. הבנתי את הכיוון. כאילו, לתת רוח, כאילו, גבית לאנשים ולהאמין שמשהו קיים. לא, הכי גרוע היה מי יוצאים עם ראש בין הכתפיים. זה שהוא נאבקו, זה היה... אני ממש זוכר שאני הייתי ממש פה, עומד פה, ואני זוכר את סבא עומד פה, זה כאילו לא תהיה ממש בגיל מאוד קטן. אני זוכר שממש אנשים יצאו באוזני פה. אבל מצד שני, זה היה תחושה מאוד מאוד קשה, גם הרבה אנשים. אני אגיד לך, מה הכי קשה שהיה לי בגוש קטיף? שראיתי אז, פעם ראשונה שראיתי בחיים את סבא עצוב. אני זוכר אותו עצוב ממש אירועים בודדים שהיה פתאום. במרכז הרב, אני זוכר אותו ממש. במרכז הרב, נכון. אני זוכר אותו בוכה. זה היה עצוב. שהרבי נפטר, אני לא ראיתי, אני יודע שהוא היה עצוב. שאמא שלו נפטרה, אני זוכר אותו עצוב. זהו, הייסטי. כאילו, אתה תחשוב, חיים שלמים, אתה זוכר... סבתא מאזן. סבתא מאזן, כן. נדיר, נדיר, נדיר. מה כל כך הציב אותו לפי הלכה שם? בגוש קטיף? המשבר של האנשים. המשבר האישי. זאת אומרת, לא הניתוק במקום אליהם, הניתוק מה... לא. אתה יודע שזה זמני. ודאי זמני. אז זה ברור שזמני. מי שמסתכל על ההיסטוריה במרחב כמו שהוא מסתכל, שטויות מה זה, ערבים. בורחים עכשיו מרצועת עזה בהיקף של 100,000 בשנה. כאילו, מה נשאר להם? עוד 10 שנים מה יש שם? מזבלה, גם עכשיו זה כבר חצי מזבלה. כאילו, אין להם סיכוי. כל העולם הערבי היום בקריסה. תסתכל לבנון, תסתכל סוריה, תסתכל ירדן. חזרנו על זה. חזרנו על זה. אי אפשר לא לחזור על זה. אבל... תגיד, זה משגע אותך שאני חוזר על דברים? וואו, זה פודקאסט נוסף, לא? אני כדאי שאני עושה את זה.
איך בן של רב מתמודד עם שיעורים, איך בן של רב יש בשיעורים של הרב? יש תקופות, זה תקופות. כן. התקופה הכי חזקה שאני אהבתי זה התקופה של רחל אימנו, אבל זה לפודקאסט אחר. טוב. אבל באמת, איך מחדירים אופטימיות? איך אבל אני אחרי עוד כתיף? איך אתה יכול לחדיר אופטימיות לאנשים שהם כאילו, כמו רבי עקיבא, כמו שדיברת עליו בפודקאסט הקודם, אבל איך מחדירים אופטימיות, כאילו? כאילו, זה מאוד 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 כאילו, היה מטורף אז. התחושה של ביתה ממש חזקה, סיני. תשמע, אתה מסתכל במנעד רחב יותר, לא נקודתית. כל אירוע נקודתי הוא נראה יכול להיות טראומה. אבל כשאתה מסתכל במנעד רחב, אתה... זה הכל נראה אחרת, אתה רואה את התהליך. הרי זה מה, זה מה שרבי עקיבא עושה, מה רבי עקיבא עושה? הוא לא מסתכל על השואלים, הוא מסתכל על המרחב. זאת אומרת, היינו אצל אברהם, נהיה בגאולה השלמה, טוב, יש שלב כזה כמו השואלים, אבל בסדר, אבל נמשיך לעבור אותו. ואז הוא בונה על, על העתיד, ואז הוא מצליח. אז ש... אתה אמרת שהיה לך בעצם גוש קטיף כמה שאלות. אז השאלה, מה היה השאלות שלך? איך אבא עצור? איך זה יכול להיות? לקושיה, איך יכול להיות שהוא עצור? אוקיי. ויש לי איזה סיפור מכונן. אוקיי. בעיניי סיפור מכונן, אני מנסה לחיות אותו. סיפר לי את זה חבר, בחור חבדניק, הוא מנגן על צ'לו. נכון, נחמד. הייתי פעם באיזה בנייני אומה, והוא היה על הבמה לידי, הוא נכנס לספר לך סיפור על אבא שלך, אני אצא, קיצור, אחרי זה, אחרי הקלעים, כמו שקורה. אמר לי, הייתי נגן בחתונה, בדיוק בתקופת הגירוש. לא ידענו שיהיה איזה גירוש. ביומן כתוב לי חתונה, ואני, התחושה של תשעה באב מתמשך כזה. אני בא לאולם, כולם תשעה באב. חתן, קלה, הורים, כולם, גם האורחים שבאו בעל כורחם היו תשעה באב. מי רב עורך? הרב אליהו. אני מנגן, בעל כורחי, כמי שכפר עושד. ולא ידעתי שזו תהיה החתונה הכי שמחה בחיים שלי. ניגנתי ברבה חתונות, זו הייתה החתונה הכי שמחה. אבל התחילה, תשעה באב. רגע, אתה מדלג לסוף הסיפור רגע. לא מדלג, אני... לא, זה מדילוג, נכון. ממסגר, ממסגר אותו. אוקיי, סבב. אז הוא אומר, הרב נכנס לאולם, אני רואה אותו כמו כולם, תשעה באב. אז הוא קולט שכל העולם ככה, זה חתונה. אני רואה אותו עוצר, עוצם את העיניים. לא יודע, דקה, שתיים, משהו כזה. כולם רואים שהוא עומד, פתח את העיניים, חיוך, שמחה טובה. מסתכל אליי, עושה לי. תתחיל לנגן כמו שצריך, כאילו. אני מתחיל ככה, לא. נו, ללא, ככה. קיצור, אומר לתוך, ככה הוא חתן. תחייך. קיצור, לקח לא הרבה זמן, כל העולם עמד על הרגליים. והוא לא נתן לאף אחד רגע להירגע. לא הייתה שם שמחה. זה לא שגוש קטיף נעלם, ולא שלקחנו, כאילו, נעלמנו, התעלמנו מהמציאות. אבל הוא הכניס לנו את ה... את המקום של רבי עקיבא, הוא אומר, עברו מאז שנים ארוכות. אני לעולם לא אשכח את זה. איך מצליחים להעביר מבט מבט מבט. אגב, אני שם, זה סיפור שבאתי, ויש שם סיפור שאני ראיתי בחתונה שלי. התחתנתי פעם. כנראה. כנראה. חתונה שלי, הוא הביא לחתונה מישהו, קוראים לו יאיר גורג'י. מישהו שהבן שלו, לעלינו, נהרג בתאונה כמה זמן לפני החתונה שלו, והבן אבא היה מדוכא. והרב ביקש ממנו, מהאדם הזה, שיבוא לשמח אותי בחתונה שלי. הוא אמר, מה, אני יושב בעבודות, בוא תשמח, את הבן שלי מתחתן, הבן שלי הראשון מתחתן, אתה יודע? הוא בא ושמח אותנו, ממש. באים גם בחתונה, גם בשבע ברכות, גם ב... כך אקסטרה. ממש. ואחר כך אבא סיפר, סבא סיפר, שהוא היה הולך עצור, הוא נכנס לחתונה. סוויץ'. סוויץ'. יצא מהחתונה. סוויץ'. זה גבורה.
סתם, שזה ככה, שאלה לסיכום בעצם. אני זוכר שספרת לי שלא תמיד רצית להיות רב, נכון? ברור לי. אמרתי לי, אני זוכר שפעם, לא יודעת מי שאל אותי. אבא, סבא אמר לי, אבל מה אתה רוצה? אתה אומר, כל דבר רק לא להיות רב. כן, שאלת לי שהייתם קטן, לא רוצה להיות רב. ואתה רוצה להיות רב? אני, זה אפילו לא שאלה, אני לא, אבל שום כבר... אז יש לך סיכוי טוב להיות רב. האופטימית הרתי לא הפריע לך אז? לא. סבא אמר לך שתהיה רב? לא. ממש לא. אף פעם לא אמר לי. אז איך הגעת לשם? למרות ההבטחה הניצחת? הסיפור האמיתי, הייתי במלחמת לבנון הראשונה, וראיתי את צהל החזק מתפרק מול העיניים, מול צבא של ילדי כאפות. ילדי כאפות. רק בגלל חוסר חוט שדרה רוחני. ואז הבנתי שהעוצמה הרוחנית היא פי אלף יותר תורמת לעם ישראל מאשר כל טנק או מטוס שלי. אתה אומר, שם הבנת שהאופטימיות של סבא, שהאמונה בעם, היא מה שיוצאים... היא יותר חזקה מכל דבר אחר. היא בעצם המלחמה גם האמיתית בעצם. ברור, לחלוטין. טוב, אז יש לנו נושא הפודקאסט הבא, איך משכנעים אנשים ואיך עושים חינוך שבאמת... פשוט מדהים. איך אני מרגיש, כאילו, אתה יודע, אתה נכנס למקום ה... אינטימי והמקסים הזה שבין אבא לבן, שהם בעצם בן ונכד. וואו. נדאג להגיד תודה רבה למורן ורבנו, רב שמואל אליהו רבה, ראש עיר צפת היום בערב. כי זה באמת, באמת שיחה שיש כל כך הרבה ללמוד ממנה. וואו. טוב, זה האקטואליה היהודית לשבוע הזה. כי אני לא יודע אם יש משהו שהוא יותר אקטואלי ביום פטירתו של הרב מרדכי אליהו, מאשר ללמוד ולקחת מהגדלות שלו, מהמידות שלו, מהדרך שלו, מהתורה שלו, מהאהבה שלו, מהאופטימיות שלו, מהתפילה שלו, מכל המעלות שלו. כן, אני יודע שאני עומד לשבת היום, לשבת, למרות ברוך השם, שבת שבע ברוכות שמתקרב השבת, אנחנו נשב ונקדיש לא מעט זמן גם לשבת לקרוא עוד כמה סיפורים, קצת ללמוד מתורתו עוד פעם. כי ביום המיוחד הזה אין ספק שצריך לנצל את העוצמות, לנצל את העוצמות. אז אנחנו נגיד תודה רבה לגיל בצלאל, היקר והצדיק, יישר כוח גדול. כאן אבי ברמן מסיים אתכם את האקטואליה היהודית לשבוע הזה, אבל לא לפני שנסיים עם שיר נחל. כפי שסיימנו שבוע שעבר, חיים ישראל עם המילים שהיו בכיס שמורנו ורבנו הרב מרדכי אליהו, ברגע שהוא נמנע להיות אב בית הדין בבאר שבע ועד יום פטירתו. געגועים גדולים, עם תודות ענקיות על מה שקיבלנו. לילה טוב.